אתה. דני, כל הכבוד, דני. שי, דונט לדבר שטויות למה אתה מוקלט. היום אתה ישן בפולאריס, דני. לא, לא דני, שייקי. It's good? אבל זה עדיין לא פאפ. תכף זה יעלה, זה עביד. אני אומר, לא. נו, קיבינימט. אם אתה תסתכל על הג'יפ. בוץ. טוב, זה קרה בגלל שהיינו פה בחרה הזה. ירדתי על ההנחת יעל השוליים. בום, בזווית. אוקיי, let's put it down. Let's put it down. יש? צק עד עם הכיפה. רגע, תיזהר על הדברים שלו. כן, כן, כן. שחרר. או, שיט. שר רברס טיפה יצא. שלא ניכנס לאזור שהיינו עם אייזיק. שם באמת שם המסח הוא שרמו אותה. What's your suspension on? Oh, good, good. Five. Five? Yeah, yeah, yeah. From hard? Yeah. Let's go for you soft. No. Yeah, yeah. We're going all the way soft in the front. Harder in the back. I think you like it. זהו, זה פאפ? רגע, אני אשים יותר לחץ. אני אשים 14, אחר כך נוריד, אני אשים 15, אחר כך... תזהר מהענף הזה על העיניים שלך, שייקי. אוקיי. שי, דני לא אוהב את הבוץ, אז פעם הבאה הוא לא יבוא איתנו. איפה עכשיו אתה מכנה אותה? כזה 900? זה בכחול. הוא רצה את הכחול. כן, אני הבנו אותו בהתחלה. אז אמרתי לו פאק את, והיה מורכב. אמרתי לו, התקשרת עד לו, תקשיב לי טוב. החבר שלי לא לוקח את הכחול, אנחנו עושים אפגרייד לזה. תראה, אני אראה, אני אבדוק. אמרתי לו, אין תראה מה, אני והוא רוצים אותו כלי. אין לראות. שייקי, what the fuck, שייקי? לא, זה לא בייזק. שייקי, לנסוע טיפה קדימה? תן לו, אני שם לו 20, אחר כך נוריד.
שים לו איזה 100. שקי, לנסוע קדימה על איזה פאפ? נעשה קדימה אחורות כזה. הזין הזה סמק לא, אבל בשנייה וחצי יכול גם לרדת את האוויר נכנס, לא? לא תן לו בעיטה אחי תשאיר את זה במקלחת גבוה נעשה סיפור, ניסק את זה לאתיים הסוץ נעשה פאפי לבד